שלום וברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בשרשרת 55 סרנדיפיטי, בה מספרים על אירוע מקרי בחייך שהפך לבעל השפעה על אנשים רבים, ומבינים את התהליך על פי מתכון לסרנדיפיטי שאני גם מלמדת במעבדה לפוטנציאל האנושי ובפילוסופיית יקום מקביל. יש לי העונג היום להכיר לכם ולארח את ענת דור, שהיא מאמנת לחוסן פנימי בעזרת קונסטלציה משפחתית ו-NLP, סופרת ומשוררת, והיא כאן מכיוון שיש שני דברים שכדאי שנלמד, נשמע ממנה היום, שאפשר לפתח חוסן בעזרת חקירה של הקונסטלציה המשפחתית, כפי שהיא עשתה, דור שני לשואה, אבא ניצול ממחנה כפייה ברוסיה, והיא לקחה על עצמה להמשיך ולספר, כולל השבוע ביום השואה, בשני מפגשי זיכרון בסלון, על סרנדיפיטי והצלה בשואה, הסיפור של יוסף שדלינסקי. אז בואי ענת, תתחילי ותספרי גם על הקונסטלציה וגם איך הגעת מזה לסיפור המשפחתי. אז קודם כל הייתי בשמחה גדולה תלמידה שלך, תמרה, לסרנדיפיטי ויקום מקביל. וגם כשלמדתי את הקורס הזה אצלך, וגם כשלמדתי את הקונסטלציה, ראיתי כמה זה קשור אחד לשני, כמה זה באמת פועל ומתנהל על העובדה שמה שקורה לנו פה, כאן ועכשיו, לא קשור רק למה שקורה איתנו ונוכח איתנו בחיינו, אלא זה משהו שקשור לדורות הקודמים שלנו, לאירועים שקרו לנו בילדותנו ועוד אחורה לדורות קודמים שלנו, גם בקונסטלציה וגם ביקום מקביל, בסרנדיפיטי. ולכן זה היה מאוד מעניין בשבילי לראות ולחבר את שני הדברים האלה ביחד. ואני חושבת שהסיפור שאני מספרת על אבא שלי ממש ממחיש את זה. אז בעצם את יצאת לחקר של הסיפורים מאחורי הסיפורים שאבא שלך סיפר לך במשך כל השנים האלה, על איך הוא בעצם, זה הצלה וגבורה, איך הוא בעצם שרד את השואה. לגמרי. ואני כבר כשהוא סיפר, וגם בהיכרותי אותו כבן אדם, אבל גם מתוך הסיפורים שלו, הבנתי שיש בו אלמנטים מיוחדים שבאמת סייעו לו. זאת אומרת, יש בו את הסקרנות, את הערנות, את את הנחישות ולא עיבוד של זמן, כאילו הוא עומד מול הסיטואציה ומגיב מהשכל עניינית, והבנתי שזה מיוחד. ואני רוצה להגיד שלאורך כל השנים ראיתי שיש לי הרבה מאוד מהתכונות שלו גם אצלי. ועוד יותר גיליתי את זה באמת בשני הקורסים האלה שחידדו לי ונתנו לי את הכלים, את השמות לדברים, כדי שאני אדע למה להתייחס. ולכן כשאני, השנה, אני כבר כמה שנים עושה את הזיכרון בסלון, אבל השנה זה התברר לי מאוד. ולכן אמרתי לך, תמרה, יש פה סיפור סרנדיפיטי של הצלה וגבורה. אז בעצם את הולכת לספר שלושה סיפורים, שהם סיפורים ששזורים מבחינת הזמן, אחד בתוך השני. הם שלושתם סיפורים של מקריות, אבל כמו שאת אמרת, מקריות בלי שעובדים עליה לא מביאה לתוצאה, וזה אולי מה שהאימא של אבא שלך אמרה, צריך לעבוד או צריך ללמוד. אז בואי תתחילי עם הסיפורים האלה, ותספרי קצת על אבא, איך אבא היה בתור ילד. אז אבא שלי היה ילד מאוד שובב, הוא לא אהב ללמוד. אימא שלו, סבתי דינה, הייתה מיילדת. גם סבתא רבתא שלי, רחל, הייתה מיילדת. והן היו מאוד חרוצות, ואבא סיפר תמיד הייתה יוצאת, בלילות אפילו, ורצה ליולדת לעזור וכך הלאה, אבל הוא לא אהב ללמוד. כל המשפחה הייתה משפחה לומדת,
כולם עם תארים, והילד הקטן הזה, שכבר היה או הבכור בין השניים, שהיו לה, לא רצה ללמוד. ותמיד התלוננו בפניה, והריצו אותה לבית הספר, הוא לא לומד, הוא לא מכין שיעורים, כל מה שדיברה וכל מה שניסתה, לא עזר. ובייאושה פנתה לאחיה ואמרה לו, מה אני עושה עם הילד הזה? הוא לא רוצה ללמוד. וכל הזמן היא גם אמרה לו, בלי לימודים אין חיים. אתה חייב ללמוד, אין סיכוי להצליח, זאת הייתה כנראה הכוונה שלה, אבל היא אמרה, בלי לימודים אין חיים, אתה חייב ללמוד. אז הדוד אמר, לא רוצה ללמוד? שיצא לעבוד. בסדר, מה לעשות? נכנעה למצוקה, אבא קיבל